ועכשיו אנחנו רוצים לדבר עם דוקטור דן אלמגור. הלו. שלום לך. הנה אני כאן, שלום רבקלה. תכף נגלה מי האורח. אתה, דן אלמגור, כל הזמן מנדנד עם השיר האיש הבקיר ורוצה להשמיע את שמשון ברנוי, ואני אומר לך, אני זוכרת ששר איזה מישהו אחר. ולכן הזמנתי הנה, בהסכמתך, צריך כן, לומר. כמובן. את מי שבאמת ימי הרדיו הכי נפלאים שאני זוכרת, של כל ישראל ורשות השידור. החידון המוזיקלי, שלושה בסירה, אשרי המאזין, אנשים וחיוכים. ובטלוויזיה מותר להגיד, התחלתי ועל כן אסיים. שלום לך, צחי שמעוני. שלום גם לכם, יקיריי. מה שלומך? איזה תענוג לשמוע אותך. אז במקום להיכנס לפרטים על מה שלומך ואיך המצב, בוא נדבר על מי מכיר את האיש שבקיר. מתי נכתב השיר המוזר הזה? לפי דעתי, השנה היא שנת 1955. אחד האנשים המוכשרים ביותר בהיסטוריה של הרדיו היה יהודה פרדיס. יהודה פרדיס היה איש המדע הפופולרי ובכלל כישרון אינסופי, והייתה לו סדרה על כל מיני סיפורים פנטסטיים כאלה מעולם אחר. אחד הסיפורים במסגרת עולמות חדשים היה על איש מנסה לעבור דרך הקיר ולא יכול לצאת ממנו. ואז דובר בעיקר על ידו שזה שיר שמצדיק בלדה. ואז למי פונים? כמובן למאיר הרניק. ומה אומר מאיר הרניק? אוי, זה נהדר, כמובן את הטקסט כתב יהודה פרדיס, ומאיר הרניק מיד כתב את המנגינה, אני חושב שתוך שעה וחצי. ואז עלתה שאלה חדשה, איזה ליווי נותנים לשיר? אז מישהו אמר אקורדיאון, אז אמר פרדיס, אקורדיאון זה של שירים רוסיים. אז אחר אמר, אמר אולי חליל, אמר, מה זה? זה שירי רואים? ואז הזכירו גיטרה, אז פתאום נזכרנו בנגן לאוטה. זה היה איש בעל האופניים בשם ראובן קלינסברג, שהוא מנגן לאוטה לא מדרגה גבוהה, אבל דווקא הצליל הזה מאוד התאים לבלדה בלתי ברורה כזאת. בשאלה הבאה הייתה, מי יכול לשיר את השיר הזה? עכשיו, אני לא זוכר מי הציע הראשון ומי השני, זה לא חשוב. היה בחור ששמו היה ארלה כהן, כל אחד זוכר אותו במקום אחר, אבל בין היתר אני זוכר אותו שביותו בשנלר, כשהוא היה צועק בשנלר הקשב, אז בתלפיות עברו לדום. ואז קראנו לו, ואני זוכר שהבאנו אותו לאולפן, וניסינו לעשות בלנס לקולו, שמנו מיקרופון לפני הפה שלו, המיקרופון התפוצץ. אז חיפשנו, בסופו של דבר הוא שר בפינה אחת של אולפן לא קטן, והמיקרופון היה בכלל על הרצפה בצד השני. וזאת הייתה הקלטה, נדמה לי שהפעם הראשונה שזה שודר לא היה בסדרה, אלא לפני זה, אם אני לא טועה, בתוכנית המוכרת לנו, ינשופים וחיוכים. נדמה לי שנעמתי שתי דקות יותר מדי. לא, זה בסדר גמור. אני רוצה לספר לך, יותר מאוחר, כשעשיתי תוכנית בגלי צהל לבתי חולים, וכל החיילים הפצועים שהיו בגבס, שרו על עצמם את האיש שבקיר. הם ימצאו את השיר. אל תברחו לי, אני שומעת עכשיו את ההקלטה הזאת מ-1955. אהרון כהן, זמר הבאס שנדמה לי נדד אחר כך לאיטליה. הוא היה, היה באופרה באיטליה. כן. נכון, רק עוד אולי מילה עליו באמת. חכה, הוא אחרי למד... שנגמור. רק עליו. בוא נשמע את השיר. נשמע את השיר, זה מדהים. כן. זהו. Me matir
כל פעם שהיו משדרים את השיר, אז אגודת הפסיכולוגים הייתה מאושרת, כי המון אנשים נזקקו לטיפול, וגם אגודות האירולוגים, כי הילדים היו מרטיבים בכמות בלתי רגילה. זה שיר מפחיד, אבל באמת מדהים, ואני... אני רוצה לשאול את צחי משהו. כן? מה זה החריקות האלה שאנחנו שומעים ברקע, כמו איזה מין... זה אפקט, או שזה עניין טכני של הרבה שנים? קודם כל, את יודעת, אתה מזוכר את המכונות של פעם. כן. חוץ מזה, אני חושב שזה עבד... איפה אני... אני בטוח שאין זכר לזה, את לא תמצאי את זה ברשות השידור. זה נשאר אצל יהודה פרדיס, הוא שאמר את זה, והוא שלח לי את זה, אז הולך תדע שהוא העתיק את זה בוודאי מעצמו לעצמו, אבל זה מוסיף לזה כמובן חריקות של קיר, זה כאילו נוצר לזה. כמו הילדים שאוכלים סיד. כן, דן. רציתי להזכיר רק שאהרון כהן למד אז באקדמיה למוזיקה בירושלים, והגיע מורה, זמרת אופרה עידו, ג'ני טורל, והיא שמעה אותו ועוד סטודנט שהיה לו לא בס אלא בריטון בס, ואמרה לשניהם, אני נותנת לכם מלגה ללסקאלה במילאנו, מלגה לכמה שנות לימוד. אהרון נסע באמת, ניצל את המלגה, נסע, ומאז נדמה לי לא חזר, אולי רק לביקורים. השני, הסטודנט השני, היה אברהם פררה, שאמר, אני לא עוזב את ירושלים, וכך... הוא לא נסע, אבל אנשים מייחסים את השיר הזה ברבות השמים. שמעון ישראלי אומר שתמיד מברכים אותו ואומרים, אנחנו עוד זוכרים איך אתה שרת את השיר, למרות שהוא לא שר אותו מעולם. וזה מעניין עלו, את השיר הזה משדרים אולי פעם בשנתיים, שלוש, אבל עד היום, 55 שנה אחרי זה, זוכרים. אני זוכר שנפתח מועדון התיאטרון בתל אביב. בתוכנית השנייה היה גם השיר שלי, ג'וני is the boy for me, כולה הייתה נקרא דתיאדה, ואני אז כתבתי פרודיה על השיר הזה. ג'וני is the boy for me. ג'וני is the boy for me. ואני כתבתי עוד פרודיה, היה אז, היה תקופת המעברות, יישובי העולים, על יד אקרון היה יישוב בשם אקיר, שהייתה שם מעברת עולים, והעיתונים פתאום סיפרו סיפור פנטסטי בנוסח דקמרון, שבאקיר יש רב שובב, שהוא בבוקר, מוקדם בבוקר, דופק על כל התריסים ומאיר את כל הגברים ללכת לבית הכנסת, ואז
ואז הוא קופץ למרפסות לבלות עם נשותיהם. סיפור אמיתי, הוא גם נשפט על זה. ורביעת מועדון התיאטרון שלנו שרה בתוכנית ערב ערב את מי מכיר את הרב מעקיר. הלוואי שהייתה לנו הקלטה. דרך אגב, הפופולריות של הכותרת הזאת, השנה אני עושה בכל רחבי הארץ סדרת זמר שהיא הצדעה לזמרים הגדולים של פעם. שמעון ישראלי יופיע אצלנו בחודש הקרוב, אבל שם הסדרה כולה הוא מי מכיר את האיש שבשיר. ומעניין שאנשים זוכרים את השיר הזה, זה שיר שעורר טראומה. אתה חייב לצלם תמלוגים ליהודה פרס. נכון, נכון. יהודה, אגב, אני חייב לו עוד דבר אחד. יהודה, באמת שקראתי אותו עוד כמובן במעריב לנוער ובארץ שלנו. אני, כשהתחלתי לצלם ממש טירון, אני זוכר את המאמר הראשון שלו, איך לגרום לכך שתהיה בצילום פרספקטיבה. ומאז, כל פעם שאני מצלם, אני עוד זוכר שיהודה אמר ככה להעמיד את הצילום שהתמונה תלעי. דן, אני בטוחה שיש לך עוד המון זיכרונות. אכן. צחי, אני מאוד מתגעגעת. גם לימים הנהדרים של הרדיו, הנהדרים הנהדרים של הרדיו, שאינם באף תחנת שידור יותר. אני לא יודעת, אולי בבי-בי-סי. אולי. אז אני אקנח בפסוק קצת ממה ששמשון ברנוי, שאחרי זה הקליט את השיר בהקלטה מסחרית, ולכן הוא מזוהה איתו, ואפילו אלבום שהוציאו משיריו, נקרא האיש שבקיר, שמשון ברנוי. אז אני אשמיע את השיר, ואני אומרת לכם... ושבת שלום לכם. ושנה אזרחית מוצלחת. להתראות, תודה. האיש לוחש בקול שקט, אני רוצה לצאת, לצאת. מי מכיר את האיש שבקיר? ממש לא ברוח התסקית. קולו נדם, הישאר שם לעולם. מי מכיר את האיש שבקיר?